מיטה זוגית שיש בה כמה וריאציות. בואו נתחיל. המיטה הזאת מגיעה במטר שישים ושתי מטר. יש בה יתרון. יש בה כמה יתרונות. א', יש לה ארגז מצעים, וב', יש אפשרות, ברגע שאתם חוצים את המזרן לשתיים, יש לכם למעשה שתי מיטות שיכולות להיות גם מיטה, יכולה להפוך למיטה יהודית. אז בואו נראה לכם רגע, אני רוצה להרים את המיטה הזאת כלפי מעלה, יש פה שני תוכסנים כאלה שצריך לתפוס אותם, בצורה כזאת. שימו לב, המיטה עכשיו עלתה למעלה, כל זה ארגז מצעים. עכשיו, אם אתם לא רוצים שהיא תהיה מיטה אחת, ואתם רוצים שהיא תהיה מיטה יהודית, יש פה קליפסים כאלה שפשוט מסירים אותם בצורה כזאת, והמיטה פשוט נפרדת. היא פשוט יוצאת בצורה כזאת, מאוד פשוט. אגב, מה שאתם רואים פשוט נמצא מאחורי הספה, והוא פשוט נשאר שם. במידה ואתם לא רוצים את הגב, הגב הזה יוצא החוצה גם כן בקלי קלות. בואו נחבר את זה שוב פעם, שתראו במה מדובר, מאוד בקלות. שימו לב, הכל מאוד חזק, זה סנדוויץ'. זאת אומרת, והכל ברזלים, המיטה הזאת היא לא תישבר, היא לא יכולה להישבר ואין פה שום בעיה. גם פה אני רוצה שתראו. מה יש לנו לדבר? ברזל, חזקה מאוד, היא לא מרעישה, יש הרבה מיטות שמרעישות. כמו שאתם רואים כאן, יש לכם כאן את ההפרדה הזאת לשתי מיטות. אבל אנחנו לא קוראים לה מיטה יהודית, כי למעשה מיטה זוגית לכל דבר. כי המזרן הוא מזרן ישר, כמו שאתם רואים, מזרן אחד גדול. וזו מיטה רגילה, זוגית, בואו לא נגיד שהיא מיטה יהודית. רק אם מישהו רוצה, רק אם מישהו צריך. זה עניין של צורך.